Immer den Bäumen TV und es ist auch die größte Nässe. Genau. Ich kann nur. Ich habe nicht sehr drin. Micho, ist der Minis, Minichan? Dann ein Guy. Yes, ja, ja, hoch. Okay. Und Minigun. Yes, der Minis. Na, ja. Ich sag aber. Lol, lol, das wurde ja toll, okay, das no, aber non rotto la rogo, sono dai. Dai, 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 artic de bulli. No! Le mamma. Io leg. Ma gai ma bel col khaim. אחד פה המאה פגעתי בו המאה אבל בסדר אל תעשו פיקים אחד נוק יש! בוא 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 אני פורץ אותם אני מרצץ אותם זה שלא, שלא תלת חבר שלו. כן, תרססו אותם כדי שלא ירפו את הנוק שלי. טוב. אוקיי, אני רוצה לתת את זה. איזה מחד שאין לו חילדים. נוק. אוי, שרקתי את מי ש... כמה אנשים? לא, לא הרבה, זה מיליארד, מיליארד. נוק! טוב אתה? שלנו, זה שלנו. עוד קיל. כן, אני עוד קיל. מת לא נורא חמש קילים לא, אבל... לא, אבל תקשיב, אנחנו בסדר, הולכים לך בסחור. אמא, בסדר, אני מתלבש מאוד, אני מתלבש מהר מאוד. אם זה נגמר עוד שתי דקות. עשי את סלובי. אל תעשה פיקים, אל תעשה. אל תריב. גאי, אפשר מדיום? אני יכול להרים את הראש לרגע? לא, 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 יש אחד עם אנטינג אפילו שזה לא אביס סנאפר אוקיי, זה אביס סנאפר זה אביס סנאפר, זה אביס מה? זה סולו סולו! זה
הורג! אבל בזכותי